אחי, זה הכי הרבה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי. באמת. פליק ודוד, אני אזכור אתכם, אחי, לתקופה הקרובה. כאילו, באמת אני אזכור אתכם. זה באמת התרומה הכי גדולה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי. אחר, ואז אם יהיה לי פחות משעתיים בבנקוק, זה ממש לא טוב. Let me check one second more options. תודה רבה רבה לפליק על 10 חברי מועדון. תודה רבה רבה רבה. What the fuck, פליק? Where the fuck did you came from, אחי? ברטן! תודה רבה, פליק, על 10 גיפטים, אחי. כפרה עליך, פליק, באמא שלי, אחי. מה זה הפתעת אותי, אחי? תודה רבה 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 לפליק, אחי. אני אוהב אותך, אחי שבעולם, פליק. תודה רבה לך, אתה אגדה, אחי, ואני אוהב אותך ומעריך אותך, אחי שבעולם. מי הטופ 3? כרגע זה... תודה. בום! תודה. כרגע זה פליק. What the fuck, אחי. פליק כרגע הגיע והוא כבר מועמד לקבל בוסם. תודה רבה, פליק. אוהבים אותך פה בגזרה. פליק, אני מת עליך, אחי. תודה רבה. כפרה עליך, פליק. כפרה עליך, באמת. איזה מוערך, אחי. אין לך מושג בכלל כמה. קח VIP, פליק, רק על ה... לא על זה שתרמת, יותר על זה שאתה בא לפה, אחי, ודבר הראשון שאתה עושה, אחי, זה אחד המוערכים, אחי, באמת. כפרה עליך, פליפ. בעצם OG אני אביא לך, אתה יותר OG מאשר VIP. אני מת. ג'ייק אור יעקוב. תודה רבה, אחי, על זה, ג'ייק, אוהב אותך, אחי שבעולם. תודה רבה על הסאב לדיג'ל, תודה רבה, אחי. תודה רבה על הסאב להומר. תודה רבה על הסאב לוולור דוד, ל-EHM1, לפלקס, לקושי. תודה רבה, אחי, סופר מוערך. What the fuck? אני לא יודע למה זה הצחיק אותי ככה שאחרי 50 גיפטים אני רואה פתאום one kick, אחי. וואט? זה התרומה הכי גבוהה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי. אני מת, הוא הביא לפליק. הוא הביא לפליק גיפט. וואלה, זה התרומה הכי גדולה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי. הכי גבוהה. וואט דה פאק, אחי? מה נסגר איתך, אחי? למה, מר דוד? למה? אחי, זה מעל ומעבר. באמת, אני נשבע לך, גם 10 זה מעל ומעבר, אחי. לא היית צריך, מר דוד, באמת שלא היית צריך. נשבע לך ביקר לי, במאור עיניי, אחי. אני שולח לאשתי, אחי, באלוהים. אני שולח לאשתי, גם את שלך וגם את של פליק, באמא שלי, אחי. אחי, זה הכי הרבה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי. באמת. כמה לוקחים לך את זה? מה אכפת לך? מה אכפת לך, אחי? זה הכי הרבה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי, באמת. מר דוד, אין לך מושג איך אני... תודה. בום! תודה. תודה. בום! תודה. מה קורה פה? מה נסגר איתכם? שלח גם את האחת קיק שלי לאשתך, מה יש? תודה. בום! תודה. אחי, אני... מה, צ'אט, מה נסגר איתכם? למה? כפרה עליכם, למה? אין צורך, כפרה על הפרצוף שלכם, זה כאילו הכי הרבה שאי פעם ראיתי, אחי, מישהו מקבל. אין צורך, כפרה על הפרצוף שלכם, אני אומר את זה בשיא הרצינות. כפרה על הפרצוף היפה שלכם, באמת שאין צורך. זה מעל ומעבר, זה הכי חולני שראיתי בחיים שלי. אני מקשר לאמא שלי שתגיד לכם מזל טוב, שתגיד לכם תודה רבה, אחי. אימא'לה, אחי. אימא'לה, למה? למה? צ'אט, אתם... זה אחד המוגזמים, כפרה עליכם, באמא שלי, אני לא מסתלבט אפילו. וואלה, יש לי דמעות, נודר, אחי. What the fuck? תודה. כפרה עליכם, זה מעל ומעבר, באמת, אני אומר את זה בשיא הרצינות. תודה רבה גם לאילי על השתי גיפטים. אמא, את יכולה להגיד תודה לדפליק ומר דוד, הם הביאו כל אחד 50 גיפטים, זה סביבות $250 נראה לי, כמה זה? הם הביאו לי 1,000 שקל, את יכולה בבקשה להגיד תודה לשני אנשים?
תודה, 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 תודה. מיסטר דוד ופליק. יכול להסביר לי מה זה השמות האלה? אמא, זה מה שמעניין אותך, אני אומר לך, הביאו לי 50 גיפטים! זה 50 כפול 5! דוד ומיסטר פליק. תודה רבה. אמא, הערתי אותך משינה נראה לי, נכון? סליחה כפרה עלייך, סליחה אמא, אוהב אותך, יאללה ביי, לילה טוב. מסכנה, הערתי אותה משינה, כפרה עליה, ואני מעיר אותה משינה. פליק, תודה רבה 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 ל-51. מיסטר לופסטוק, אתה גם, אחי, אתה בכלל, אתה אומנם, אתה פה כאילו, אתה תמיד פה ואתה מביא 3, 3, 3, 3, אז זה אותו דבר, אחי. אוהב אותך, אחי, שאפשר. וואלה, דה פליק ומיסטר דוד, אתם בוודאות מקבלים כנראה, אני לא חושב שנגיע ליותר מזה. תודה רבה גם ליאם, לשרון פיפיר, על ה-20 גיפטים ביוטיוב, אחי. תודה רבה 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 רבה, אחי. רק עכשיו שמתי לב, אחי. תודה רבה לך, שרון ביוטיוב, אחי. וואלה, גם הצ'אט של היוטיוב נהיה הצגה, אחי. באמת, אתם אגדות נודר. צ'אט, בבקשה, אין צורך היום ביותר. בואו, שבו, תהנו מהתוכן, התוכן הוא חינמי, הכל בסדר. באמת, אמיתי אני אומר לכם, צ'אט, אין צורך יותר. מיסטר דוד, אחי, אם חשבת להחזיר לו על זה ולשים לו 2 פלוס, באמת, נשבע לך ביקר לי, שאין שום צורך, אחי. אתה אדם בוגר, אל תעשה את זה, אחי. what the fuck, אחי. תודה רבה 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 לשרון על ה-20 גיפטים. אני לא יודע, אחי, אם זה... הבעיה ביוטיוב זה שאני לא יודע האם זה לג'יט או לא לג'יט. זה הכי מבאס ביוטיוב, אחי. תודה רבה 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 שרון, לא אכפת לי אם זה לג'יט או לא לג'יט. אוהב אותך, אחי בעולם, אחי. כן, זה יכול להיות שה-20 האלה זה 5 שקל, כאילו, סתם שתדעו. אבל על הזין, אני אגיד לו עדיין תודה רבה, זה לא משנה, אחי, עצם הכוונה, אחי, דין פרוטה כדין 100. אוהב אותך, אחי שבעולם, אחי. תודה רבה, אחי, על הניסיון, על הרצון, על היכולת. אוהב אותך, אחי, שאפשר, שרון, באמת. אחי שבעולם, אחי. כפרה עליך, אחי, על 40 גיפטים. השם יברך אותך, אחי. דין פרוטה כדין 100, הכל בסדר. תודה רבה, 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 אחי. פליק ודוד, אני אזכור אתכם, אחי, לתקופה הקרובה. כאילו, באמת אני אזכור אתכם. זה באמת התרומה הכי גדולה שקיבלתי אי פעם בחיים שלי. באמת. באמת, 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 באמת. תודה רבה, אחי, תודה רבה. אז אני שולח 100? לא, אין צורך, מר דוד, נשבע לך באמא שלי, זה די ויותר בסבתא שלי שאין צורך, אחי.